עשור, דוקטור מסעוד גנאים, שעבד בפיתוח תרופות, לא היה מרוצה בכלל מרמת הוראת המדעים בעיר הולדתו, באקה אל גרבייה. אז הוא הקים עם חברים את עמותת אל-רואד, המובילים לקידום מדע וטכנולוגיה. היום העמותה כוללת עשרות רבות של מתנדבים ומגיעה מדי שנה לעשרות אלפי תלמידים במפגשים פיזיים בארץ ולמיליוני צפיות בסרטונים מדעיים בטיק-טוק וביוטיוב. שלום מסעוד, תודה שהצטרפת אלינו. שלום רב, תודה רבה. אז איך עשית את זה? הנגשת המדע הוא עולם שיש לו את הצורך משלו. כדי להצליח להנגיש את המדע לעשרות אלפי תלמידים, אז היה צריך לבנות פלטפורמה. הפלטפורמה הזאת היא בצורה של עמותה, והדבר הראשון שצריכים לעשות זה בעצם לגייס את האנשים שיש להם את הפאשן, גם את הפאשן, גם את הרצון לעשות שינוי ספציפית בחברה הערבית. אנחנו מאמינים שהשינוי הוא צריך להגיע ממש מתוך החברה, ולכן בנינו את עמותת אל-רואד בצורה שהיא grass roots, ממש bottom up, זאת אומרת שאנשים מתוך החברה הערבית עושים את השינוי של הנגשת המדע. אותם אנשים, אנחנו מדברים על אקדמאים שבדרך כלל עובדים בתוך חברות התעשייה שהצליחו לעשות את זה, זאת אומרת הם כרגע מבוססים, עובדים בתחומים שלהם, או אנשים שנמצאים כבר בתוך האקדמיה והם מבוססים, בין אם זה מרצים או חוקרים מהחברה הערבית, וגם צעירים שהם בוגרי י"ב שבדיוק רוצים להיכנס לאקדמיה ויש להם את הדרייב הזה לעשות את השינוי ולהנגיש את המדע לצעירים. אז כשאנחנו מחברים את הכל ביחד, אז אנחנו בונים ככה איזושהי פלטפורמה של הנגשה. ההנגשה הזאת היא דורשת הרבה שחקנים בו זמנית, דורשת כניסה של אותם אנשים לבתי הספר, הנגשת המדע לקהילה עצמה, והנגשת ההצלחות דרך מודלים, בניית מודלים של אנשים מוצלחים שיכולים לקחת את התלמידים ולמשוך אותם לאותם תחומים של מדע. אז הפלטפורמה הזאת היא עבדה מאוד יפה, וראינו שיש הרבה מקומות, נגיד בתי ספר שאין בהם מעבדות שהן פעילות, וגם שם אין אפשרות להנגיש את המדע בלי להרגיש את המדע. וכדי להנגיש אותו אז היינו צריכים ממש לבנות יחידה שמפתחת ניסויים מדעיים, מייצרת קיטים מדעיים, ומפיצה את הקיטים האלה לאותם עשרות אלפי תלמידים ביחד עם המדריכים שלנו שהם מגיעים לבתי הספר, מדריכים את התלמידים על הקיטים המדעיים, מדריכים את המורים, עושים להם re-learning, ואז אנחנו מתחילים לשנות את הגישה גם של ההוראה, אבל גם של אופן חשיפת התלמידים למדעים. אני מנסה להבין, אתה אומר בעצם, מדבר על כמה זה חשוב, שאם רוצים לפנות באמת לבתי ספר ערבים, אז צריך שזה יבוא מתוך הקהילה, ואני מנסה עכשיו, הרי אנחנו כל הזמן אומרים שמדע זה דבר אוניברסלי, והניסויים בכימיה הם אותם ניסויים בכימיה בעברית וערבית, והקיטים בטח יש אותם בארצות הברית. למה חשוב שזה יבוא מתוך הקהילה דווקא? האם יש הבדל בהנגשה שהוא מעבר לשפה, שזה פשוט תרגום של דברים שונים? כן, הפערים לצערי מאוד רב בחברה הערבית הם מאוד גדולים, ולכן חלק מהיישום של אותם גישות הוראה שהם נקרא להם עולמיות, הם לאו דווקא מתאימות במקרים האלה. אני אתן אולי דוגמה אחת, למידה מטעויות, אוקיי? אם עכשיו אני לוקח איזשהו סטודנט, תלמיד מניו יורק ונותן לו קיט כדי להבין איזשהו נושא מדעי, אני יכול בקלי קלות לגרום לו לטעות כמה פעמים עד שהוא מבין את הנקודה המדעית מאחורי זה. אם אני לוקח תלמיד ערבי, לא משנה, זה יכול להיות מהנגב, יכול להיות אפילו גם מהמרכז, לא משנה, ואני נותן לו את הקיט המדעי הזה בפעם הראשונה בחיים שלו, לא הייתי רוצה שהוא ייכשל, ולא הייתי רוצה שהוא דווקא ילמד מהטעות בפעם הראשונה שהוא נחשף למדע. הייתי כן רוצה קודם כל שהוא יצליח, ודרך ההצלחה הוא בונה, קודם כל זה הצעד הראשון, הוא בונה אמון שהוא כן יכול לעסוק במדע ולחקור את המדע, ורק אז כשאני לוקח אותו ללבל הזה, הלבל הבא, אז אני יכול לצפות ממנו
שהוא יבין במידה והוא נכשל, שהכל בסדר ואני יכול לעשות עוד כמה ניסויים. אז זה חלק מהדברים, ניואנסים, אמנם קטנים, אבל הם יכולים לעצב ממש את הקליטה ואת הרצון של אותם תלמידים לגשת לתחומים המדעיים. זה ממש מרתק, אז זאת אומרת, גם אם המדע הוא אותו מדע וגם אם הניסוי הוא אותו ניסוי, אז זה לא רק השפה שהיא שונה והתשתיות שזמינות הן שונות, אלא גם התרבות שבתוכה אתה מפעיל את הניסוי. היא נכון שונה. מאוד, זה נכון מאוד. מרתק. אז אם אנחנו בנושא תרבות, יש לכם באמת בערוץ הטיקטוק שלכם מספר מטורלל של מעל 12 מיליון צפיות, שחלקן מהארץ וחלקן ממדינות אחרות. מהתגובות או מאיך שאנשים משתמשים בסרטונים האלה, אתה לומד משהו על הבדל בין תרבויות או איך מנגישים מדע לתרבויות שונות? אנחנו רואים, האמת, שהשפה המדעית היא זהה ברמת שפה, אוקיי? זאת אומרת, איך הצעירים מארצות ערב והצעירים מישראל שמסתכלים וקולטים את התחומים של המדע או את הסרטונים, התגובה שלהם היא יחסית זהה, אם כי יש את הדברים שהם בכל אופן, באופן טבעי, נגיד ניבים של שפה, הרי בשפה הערבית יש הרבה ניבים, ואז קולטים שאותו בחור ממרוקו או מצרים, אבל בסופו של דבר אנחנו כן קולטים שאין פער, כאילו אין פער שהוא אדיר, וברגע שהם מנגישים את המדע זה יכול באמת לדבר מול הרבה קהילות. מכל מה שלמדת בעשור האחרון של עבודה, גם בהוראת מדעים בלתי פורמלית, גם בהנגשת מדע ברשתות חברתיות, מה למדת על הנגשת מדע? שצריכים להתאים אותה בהרבה תלבושות לאותם אנשים שאנחנו רוצים להגיע אליהם. יכול להיות שתלמיד מתקשה להבין מדע תיאורטי, אבל אם אנחנו נותנים לו להרכיב או לעשות איזשהו ניסוי הנדסי, הוא יהיה ממש הראשון בין כל הכיתה. כשעשינו הנגשות לתלמידים דרך עגלות מעבדה ניידת, זאת אומרת אנחנו לקחנו מורים שמלמדים דרך הוראה תיאורטית בלבד, העברנו אליהם מעבדה ניידת ואמרנו בואו תתחילו להפוך את השיעורים המדעיים בתוך אותה הכיתה עם העגלה הניידת הזאת לשיעורים שהם מעשיים. ואחרי המעקב, אחרי אותם תלמידים, זה היה השתתפות של 3,000 תלמידים, ראינו שהתלמידים שהם נחשבים ללא מוצלחים, כאילו סליחה, כן? הם היו בין הראשונים שהם ביצעו אותם ניסויים. פתאום הפערים האלה הם נמחקו. זה נגיד מבחינת התלמידים. כשאנחנו מדברים על אוכלוסיות שאין להם הנגשה, אז אנחנו צריכים כן להנגיש ממש דברים שהם פרקטיים. כשאנחנו מדברים על תלמידים שנמצאים בפלטפורמות חברתיות, אז אנחנו צריכים לדבר ולהתאים את השפה, שאלה שתי עולמות מאוד שונים, כן? כשאנחנו רוצים להנגיש, נגיד, שיח מדעי בתוך הבית, אז אנחנו צריכים כבר להתאים את התחומים המדעיים לדברים שמעניינים דווקא את ההורים. ובחברה הערבית המשמעות של מילת הורים היא מאוד כבדה. ברגע שההורה מתביית על איזשהו נושא, לרוב מתפתח שהוא דיון מאוד מעמיק בין אותו צעיר להורה לגבי העתיד שלו. ולכן מאוד חשוב גם לקחת את ההנגשה גם לקהילה עצמה, גם לחברה עצמה. כשאנחנו רוצים לדבר את השפה של המדע לתלמידות או לבנות, אז זה גם עולם אחר. זה מצריך התאמות שהן משלהם, ולכן בעשור האחרון למדנו שמה שחסר לחברה הערבית הוא בעיקר הנגשה. יש פה פוטנציאל באמת אדיר להצמיח את כל התחום הזה. כשאנחנו מצמיחים את זה, הפערים שראינו גם לצעירים בחטיבת הביניים, אבל גם לסטודנטים למחקר בחברה הערבית, הם לא מאוד רחוקים אחד מהשני. זאת אומרת, ברגע שסטודנט נכנס נגיד לאקדמיה, יש לו פערים סוג של איך הוא מתבטא, איך הוא מעביר את הידע המדעי שלו החוצה. כאילו יש כל מיני פערים שאנחנו גם רואים אותם גיל צעיר וגם נשמרים. אז ברגע שאנחנו עושים את סגירת הפערים האלה,
אנחנו רואים נהירה יותר לכיוונים של מדעים, אנחנו מדברים חטיבת ביניים תיכון, ואז כמובן לאקדמיה, וברגע שיש לנו מסלול כזה של יצירת מדענים, אז הפוטנציאל פה הוא באמת אדיר. אנחנו מדברים על פוטנציאל לחברות סטארט-אפ, הקמה של חברות סטארט-אפ, השתלבות של חברים, של צעירים ערבים באקדמיה, בתעשייה. יש פה השפעה ישירה גם על הכלכלה, המיקרו-כלכלה של הפריפריה, אבל הכלכלה בצורת המדינית, ולכן אנחנו לוקחים את זה כצעד שיכול באמת לשנות את הפנים של הפריפריה. איזה יופי. אז קודם כל תודה על הסיום האופטימי, ותודה על התובנה שאפשר וצריך להלביש את המדע בכל מיני תלבושות, תלוי מי אתה מדבר ולאיזו סביבה אתה מגיע. תודה רבה רבה, דוקטור מסעוד גנאים, זה היה מרתק. תודה רבה לך. ותודה לכם.